עד כה חקרנו את מהלך האור במעבר מאוויר לחומר שקוף, במקרה שלנו פרספקס. כעת נבדוק את מעבר האור בכיוון ההפוך, מפרספקס לאוויר. נשתמש באותה מערכת אופטית שכבר הכרנו, אלא שהפעם אני מכוון את קרן הלייזר כך שתפגע בחלקה המעוגל של הלוחית ותעבור דרך מרכזה. שימו לב כי הפעם הקרן הפוגעת היא זו שבתוך הפרספקס והקרן הנשברת היא זו שיוצאת לאוויר. נשנה את זוויות הפגיעה ונמדוד את זוויות השבירה המתאימות. בזווית פגיעה 0 מעלות, הקרן ממשיכה בזווית שבירה של 0 מעלות, כפי שקרה גם במעבר מאוויר לפרספקס. לעומת זאת, בזווית פגיעה של 20 מעלות, מתקבלת זווית שבירה של כ-30 מעלות. נגדיל את זווית הפגיעה ל-40 מעלות. זווית השבירה שמתקבלת היא כ-72 מעלות. אם כן, ככל שזווית הפגיעה גדלה, זווית השבירה גדלה גם כן. כמו כן, זווית השבירה גדולה מזווית הפגיעה. נשים לב שבמקרים אלה, הקרן הנשברת מתרחקת מן האנך. נמשיך ונגדיל את זווית הפגיעה עד שזווית השבירה תגיע לכ-90 מעלות. זה קורה בזווית פגיעה של כ-42 מעלות. מה לדעתכם יקרה אם נמשיך ונגדיל את זווית הפגיעה? נגדיל אותה עד ל-50 מעלות. כפי שניתן לראות, בזווית זו אין שבירה, הקרן לא יוצאת לאוויר. בתוך הפרספקס ניתן רק לראות את הקרן המוחזרת. החזרה זו נקראת החזרה פנימית גמורה, או בקיצור החזרה גמורה. שימו לב שהתופעה ממשיכה ומתקיימת גם כשאני מגדיל את זווית הפגיעה. זווית הפגיעה המקסימלית שעבורה עדיין ניתן לצפות בקרן הנשברת נקראת הזווית הקריטית או הזווית הגבולית. נהוג לסמן אותה בתטא C. כפי שראינו, עבור זוויות פגיעה גדולות ממנה נקבל החזרה גמורה. ניתן לסכם את התוצאות של מעבר האור מפרספקס לאוויר. קרן הנשברת נמצאת תמיד במישור הנוצר על ידי הקרן הפוגעת והאנך בנקודת הפגיעה. עבור זוויות פגיעה קטנות מערך מסוים, זוויות השבירה תמיד גדולות יותר מזוויות הפגיעה. הקרן הנשברת מתרחקת מן האנך. זווית הפגיעה המרבית שעבורה קיימת שבירה נקראת הזווית הקריטית או הזווית הגבולית. במקרה זה, זווית השבירה היא 90 מעלות, והקרן הנשברת מקבילה למשטח הגבול שבין האוויר למישור הפרספקס. עבור זוויות פגיעה הגדולות מהזווית הקריטית אין שבירה, הקרן הפוגעת מוחזרת ממשטח המגע בין הפרספקס לאוויר בזווית השווה לזווית הפגיעה. תופעה זו נקראת החזרה פנימית גמורה.